שלום, קודם כל אנחנו התחלנו את העונה החדשה, חבל שזה הפסד, אבל בהמשך אני חושב שאתם יותר חזקים וטובים. אני מאוד מקווה, כי חזרנו למשחק יפה מאוד, עם כדור אחרון שלנו. לא השכלנו לעשות, אנחנו קבוצה מאוד צעירה, אנחנו נזכר לימוד, אנחנו נלמד. אנחנו נשפר את הדברים הקטנים האלה, ואני מקווה שבהמשך אנחנו ננצח, כן. הרצליה זה קבוצה לבל אחד מעלינו, אבל אפשר לעשות את זה היום, וחבל. שתהיה לכולם שנה טובה. תודה, בהצלחה. תודה.